קול אחר. להאזין לרדיו אחרת. כבר עשו לנו את הפרומו למרואיינת הבאה שלנו, שבעצם היא מאלומה, שגם שרה עכשיו הזכירה. מובילה את תוכנית משרתות באמונה בארגון. שרון, את איתנו? שלום, ערב טוב מוריה ודר. שלום לך. מצוין. אז את ככה גם שמעת את דבריה, לפחות חלקן של שרה אליאש, שמייצגת גישה שאומרת לבנות... אין מקום בצבא. אין מקום בצבא, אין מה לחפש שם, זה לא נכון להם. את מאמינה בצבא לכתחילה? מה שאני מאמינה באופן אישי לא שייך כרגע לא לתפקיד שלי ולא למה שהאלומה עושה במסגרות הפורמליות ולא פורמליות. השירות האישי שלי הוא הסיפור האישי שלי ואיך הוא השפיע, מה שכן... לא, אני מתכוונת מתוך מה שאת מייצגת, לא ברמה האישית. לא, ברור שלא. השאלה היא האם צבא מלכתחילה. לשם אני הולכת. מצוין. הגישה באלומה, ואני כן יכולה לומר את זה גם באופן אישי, שהשירות המשמעותי, שירות של שנתיים, הוא משמעותי גם לחיים משמעותיים אחר כך. רובנו, אם נסתכל ימינה שמאלה, נראה כמה השירות הזה השפיע גם על בחירות שלנו בשלבים מאוחרים יותר בחיים, על העיצוב של האישיות שלנו, וזו נקודת המוצא שלנו. שירות משמעותי. דבר שני חשוב, אנחנו לא מערכת החינוך. אנחנו לא אנשי חינוך, אנחנו עושים תפקיד חברתי, אנחנו ארגון חברתי, וזה התפקיד שלנו בתוך המערכת. אני רוצה קצת להתייחס לדברים שאמרה שרה, אז קודם אני אספר שבשבוע שעבר היה לנו גדנה לבנות י"ב שהן מתעניינות בשירות צבאי ולא מכירות אותו. קיימנו גדנה בבסיס בחצרים, היו לנו כ-180 בנות, ובמקרה המצטיינת הפלוגתית הייתה בת מאולפנת להבה. וואלה. אז הם כן מגיעות לשם בסוף. כן, מגיעה מישהי. שגם היא השתתפה בשבת מתלבטות שהייתה לנו בשבת בראשית, מישהי שבאה ממשפחה שאף אחת לא התגייסה, אין לה במי להתייעץ, היא לא מכירה את התפקידים שהצבא מציע לבנות דתיות, ואנחנו מלוות אותה ועוד כמה מאות טובות של בנות במשך השנה כדי לאפשר להם לבחור מתוך מקסימום ידע. באמת בכמה בנות מדובר? ככה תתני לנו, תחשפי אותנו יותר. בדרך כלל ככה בשנתון האחרון פנו אלינו בסביבות 2,000 בנות, אין עדיין נתונים כמה התגייסו, כי הרבה מאוד מהבנות דוחות את הגיוס בשנה והולכות למדרשה, מכינה, שנת שירות. ומה היחס באופן כללי בין המתגייסות לשירות בדיוק, לאומי לצבא? בדיוק, מתוך הבנות שפונות אלינו כ-70% מתגייסות. כמובן שיש הרבה בנות דתיות שמתגייסות ולא פונות אלינו בכלל, אז ככה יש גם בקצה גם יש בנות שרשומות כבוגרות החמד, אבל לא בהכרח דתיות. אז אני יכולה להתייחס למי ש... פונות אלינו, מתוך הפונות אלינו כ-70% מתגייסות. ואת יודעת לומר לנו ברמת המקרו יותר, בערך כמה בנות עושות שירות לאומי לעומת עושות צבא? באופן כללי, מה היחס? החמד מדבר על שני שליש בנות שהולכות לשירות לאומי, שליש שהולכות לשירות צבאי, ונתון חשוב הוא ש-70% מתוך אלה שהולכות לשירות לאומי עושות שנה אחת. שזה הבדל משמעותי ממי שעושה צבא ומראש מחויבת בשנתיים. נכון, נכון, ושוב, אם אני חוזרת לסנוגן שלנו, של שירות משמעותי, אז אנחנו מדברים על תרומה של שנתיים. אז שנה זה פחות משמעותי בכל מקרה. כן. ובאמת, איך מגיבים לטענה הזאת? היא אומרת, הצבא הוא מקום גברי, הוא מקום שאולי בנות לא צריכות להיחשף אליו. אולי באמת לא נכון שבנות יהיו בצבא? הצבא שאתם הכרתם או שאני הכרתי הוא לא אותו צבא שקיים היום. התוכנית שלנו פעילה כבר 10 שנים, והתוכנית הזאת עובדת תוך שיתוף מלא גם עם הצבא וגם עם משרד הביטחון, ובמהלך השיתוף הזה נעשו כמה שינויים. למשל, יש היום מדור הבת הדתייה בתוך מיטב, כלומר כל מערכת הגיוס, גם שם כבר יש משמעות לזה. כן, שהיא כל כולה מרוכזת אך ורק בבנות הדתיות, אנחנו מטפלות בבקשות מיוחדות שלהם למיונים, לשיבוצים, כל זה תוך שיתוף מלא עם המדור הזה. בנוסף, בשנים האחרונות, בתוך הרבנות הצבאית, קמה יחידה שנמצאת בראשה קצינה דתית, והיא והחיילות שלה, כל מה שהן עושות זה רק לטפל בבנות דתיות במהלך השירות הצבאי שלהם. אז קודם כל, מבחינת המעטפת, המעטפת השתנתה בעשור האחרון. דבר נוסף, מכיוון, וזה גם החמד מאוד עסוק בדברים האלה בימים האלו, מכיוון שהצבא מאוד מעוניין בבנות הדתיות, שהאיכות שלהם היא גבוהה ומאוד רצויה בצה"ל, אז גם התפקידים לאט לאט מתאימים את עצמם יותר לבנות הדתיות. אנחנו רואים הבדלים
בסגנון הבנות גם? כאילו, בהמשך לחינוך? זה בהכרח משהו על האיכות, על הרמת דעת, משהו כזה? שוב, אחד הדברים שאנחנו, מתוך השיח שלנו עם החמד, אנחנו יודעים שהם מאוד מטרידים אותם היום, זה שאם בעבר הבנות הפחות איכותיות היו אלה שמתגייסות, ככה נתפס על ידי ראשי האולפנות, אז הן הבנות האיכותיות ביותר, מתוכם יש בנות שבחרות ללכת לשירות צבאי. זה דורש התייחסות, זה אומר שמשהו פה קורה, בעצם כמו שאמרו לפני, אמרו הבנות מצביעות ברגליים. יכול להיות שבסוף כולן יתגייסו? לא, לא, שוב, אנחנו לא מערכת חינוכית, זה לא יקרה, אבל יש כאן איזושהי עלייה ויש שינוי במיקום של הבנות, מה שאמרת, קבוצה מאוד איכותית, והבעיה היא שלא כולם יכולות להגיע אלינו ולקבל את הליווי שלנו, ולפעמים מגיעות מאוחר מדי, וזה כרגע האתגר העיקרי שלנו, לפגוש את הבנות כשהן נמצאות בצומת הנכונה, שבה אפשר להשפיע על קבלת ההחלטה שלהם, לא האם לשרת או לא, אלא במידה והם החליטו לשרת בצבא, אפשר לסייע ולהוביל אותם למסלולים שיותר מתאימים לבנות דתיות, למסלולים שהם מוגנים יותר. השאלה שככה מעניינת אותי לשאול, יש בעינייך גם איזה שינוי שהבנות עוברות גם בהמשך, כאילו אלה שהתגייסו או אלה שעשו שירות לאומי, זה ממש מעיד על מסלול חיים שונה? זה כבר דורש איזה מחקר ארוך טווח. מתוך השיח, אנחנו מאוד משתדלות לשמור על קשר עם בוגרות שלנו. כשאנחנו פוגשות את הבוגרות, אז כן, אנחנו שומעים את הדברים האלה. חלק מהבנות שעובדות בתוכנית שלנו, בנשות עוד אמונה, הן סטודנטיות שהן כולן בוגרות שירות צבאי משמעותי. אז כן, אנחנו כן רואות אותן. כשהן הולכות ופוגשות בעצמם את בנות י' וי' ב', והנה, זה מה שהן בחרו לעשות, הן מגיעות, הן מלגאיות, כלומר, זה ברמת ההתנדבות, והן באות באמת מתוך פרושת שליחות, כמה חשוב להעביר את זה הלאה. באמת, אבל יש גם איזשהו... אם יש בנות בסוף שנופלות בין הכיסאות בכל הדברים האלה, באמת עכשיו דיברנו עם מישהי שהייתה ראש של אולפנה, שבאמת יותר מתנגדת לדברים האלה, אז הבנות האלה מקבלות בסוף את המענה, מוצאות אתכם, מכניסים אתכם לכל מקום... איך זה בעצם עובד? איך בתי ספר שאולי פחות תומכים בעניין, איך הבנות שמקבלות את המענה בעצם? אנחנו עושות מאמץ מאוד גדול להתאים את עצמנו לכל אוכלוסייה. יש בתי ספר שיש תוכנית הכנה לשירות, גם שירות לאומי וגם שירות צבאי, ואנחנו חלק מתוכנית ההכנה הזו במסגרת בית הספר. יש בתי ספר שמעדיפים שנפגוש את הבנות בפעילות בלתי פורמלית, אז זה יכול להיות בתוך האולפנה בשעות אחר צהריים או ערב, זה יכול להיות מחוץ לאולפנה, בתוך היישוב שאולפנה נמצאת בו, בחוג בית, וזה תוך תקשורת מלאה עם צוות בית ספר, וזה יכול להיות ביוזמה פרטית של הבנות, ואנחנו נגיע לכל מקום שיתאספו כמה בנות, אנחנו מוצאים את עצמנו, נוצאים צפונה, דרומה, הצוותים שלנו מגיעים לכל מקום שנמצאות גם בנות. איפה שרק מוכנים לשמוע. אז לכל מי שרוצה, כלומר, כן. כל מי שרוצה את הליווי שלנו, את הידע שלנו, אנחנו נשמח לתת לה. שוב, אנחנו מאוד רוצים לפגוש את הבנות בשלב מוקדם, כשהן מתלבטות או כשהן יודעות מה הן רוצות, ולא לפגוש אותן באמצע י' ב' או סוף י' ב', שהן כבר בתוך תהליך של התמיינות והן מגלות שהן התמיינו בצורה לא נכונה ומגיעות לתפקידים לא נכונים, ואז אפשר כבר מעט מאוד לעזור לה. האולפנות מודעות לזה? יש שינוי קצת במגמה? כאילו יש אולפנות שאני יכולה לומר בוודאות שבטח משתפים אתכם פעולה, אבל יש גם מקומות אחרים שמתעוררים לאט לאט מתוך הקולות שעולים בשטח? כן, לחלוטין. אני יכולה להצביע על פעילות שלנו בחודשיים האחרונים. נכנסנו לחמישה תיכונים ואולפנות שהדלת הייתה סגורה עד השנה. ונכון יש לך שמות ככה שקצת ככה נדע? אנחנו נשמור אותם במערכת. אנחנו נשמור על הפרטיות שלהם. אבל זה לא רק בזכות הפנייה שלנו. אבל כן יקרא למי שלא שכן יכניסו. כן, כן. וזה לא רק בזכות הפנייה שלנו שאנחנו חוזרות אליה מדי שנה, אלא הבנות מבקשות, ההורים מבקשים, ובעיקר המספרים מצביעים. המספרים מדברים בעד עצמם. לא, הבנות המתגייסות, כן. טוב, תודה רבה לך, שרון. בשמחה. שיהיה לכם המון בהצלחה. המון בהצלחה בכל מה שאתם עושים. תודה רבה.